חייל! כן, המפקדת. אתה בסדר? הכל נהדר, המפקדת. יופי. שמחה. הקשר, המפקדת, אפשר לשאול אותך משהו אישי? שוט. יוצא לך ככה... מדי פעם כשאת לבד, לבכות? שו לבכות? מה, עם דמעות וכל חר הזה? תגיד לחייל מה אני נראית לך, קובי מרימי? לא, המפקדת, אבל... כאילו יש... שיודעת, יש כל מיני סיטואציות. נגיד, אמא שלך מתה... אמא של מי מתה? המפקדת, זה רק דוגמה, זה לא... חייל, תיזהר עם הדוגמאות שלך. אתה ככה קרוב מלקבל שבת. המפקדת, אף פעם. גם לא... אפילו לא פעם אחת, כשהייתי ילדה. לא. למה אתה כן? חייל. אתה יכול לספר לי. מה שזה לא יהיה, הסוד שלך יישאר מנוילן אצלי לנצח. בשישי האחרון, חברה שלי נפרדה ממני. זונה? טוב, בסדר, יהיו אחרות. בטח הייתה מכוערת גם. האמת שלא, היא הייתה יפה כמו מלאך. אהבת אותה. יותר ממה שאני אוהב את הגדוד. חייל! כבר אמרתי לך שהשבת שלך בסכנה, לא? המפקד, אני לא מבין איך היא עושה לי את זה. אני לא... ועוד עם מי? עם מי? עם גבי, האחד גבה הזה, כאילו... תשכה, פוחק. טוב, בסדר, אני... נארגיל לך רגע חובש. מי שלח לי כזה קוקסינל לקרקל? המפקד, תדעי לך שזה לא בושה לבכות. לצה"ל יש מסורת מאוד מאוד ארוכה של בכי. תדעי לך שכבשנו את הכותל, מלא חיילים בכו, המפקדת. צנחנים. המפקדת, לא צריך לקרוא לחובש. את צודקת, יהיו אחרות. אני אקח שתי אפטרים, אני ככה טיק טק מארגן פה איזה קוסטית, ככה טוחן אותה טוב כזה מכל הכיוונים, ואני אהיה בסדר, המפקדת. כן. יהיה בסדר. יהיה בסדר. זה היה ככה רק איזה... זה היה משבר קטן, אבל זהו, אני התגברתי עליו, ואני אהיה בסדר, המפקדת. יופי. נשמחה, חייל. בקשר לבחיינות, אל תדאג. סוד שלך יישאר איתי מנוילן לנצח. תודה, המפקדת. בקשר למקודם, מה ששאלת, שיקרתי. אפילו אני בכיתי פעם. באמת? באמת מה? באמת המפקדת. חופשי. הייתי בת 4, מה ידעתי אז מהחיים? עשו לי ניתוח, חתכו לי שתי אצבעות ברגל בלי הרדמה. נשברתי. אבל שישאר בינינו, כן? כן, כן, המפקדת. מנוילן. יופי. תרגיש טוב, אה? כן, המפקדת.